ויש פה נציגים של משפחות החטופים, בבקשה, שרוצים לומר מספר דברים. טוב, קוראים לי שיר סיגל, אני הבת של אביבה וקית סיגל שנחטפו מכפר עזה. אני מתנצלת שאני ככה, אבל מעצבן אותי, מכעיס אותי, מתסכל אותי, מאכזב אותי להיכנס לכאן ולשמוע שבזה אתם מתעסקים. אני יודעת שיש דברים חשובים שהמדינה מתעסקת בהם, אבל צר לי, גז ביתי בזמן מלחמה, שאבא שלי נמצא 80 יום בשבי, החברים שלי נרצחו בשביעי באוקטובר, אין לי קיבוץ לחזור אליו, גז ביתי זה לא הנושא שצריך לדבר אותו היום. אני הולכת לישון כל יום, אם אני מצליחה להירדם, בידיעה שעשיתי הכל כדי שאבא שלי ואימא שלי, למזלי כבר חזרה, יחזרו הביתה. מה אתם עושים כדי ש-129 אנשים שנמצאים שם יחזרו? אני רוצה לשאול אתכם, כי ממה שאני יודעת, אבא שלי בחר בכם, נבחרי הציבור, אני מקווה שאתה מצליח להקשיב לי תוך כדי שאתה קורא. אבא שלי בחר בך. אתה נבחר הציבור שלו. אבא שלי עשה הכל נכון. מהיום שהוא עלה לארץ בגיל 20 ועד השביעי באוקטובר, הוא עשה הכל נכון. הוא התיישב בקיבוץ כפר עזה, כי שם היה צריך אותו. הוא עבד בחקלאות, כי זה מה שביקשו ממנו. הוא למד ריפוי בעיסוק, הלך לעבוד בבריאות הנפש, כי שם היה צריך אותו. בחר בכם, כי הוא חשב שאתם תייצגו אותו בכבוד, ברגעים שהוא הכי יצטרך אתכם. והוא צריך אתכם עכשיו, אתם לא עושים הכל כדי שהוא יחזור. ואני רוצה להאמין שגם אתם כמוני הולכים לישון בלילה, רק אם עשיתם הכל כדי שהם יחזרו הביתה. האנשים האלה הגנו עליכם, על כל מי שיושב כאן. לא יודעת מאיפה אתם בארץ, אתם בטח לא מהעוטף. עוטף ישראל, עוטף עזה, היה החומה האנושית של המדינה הזאת. והיום מפקירים אותם בעזה. אני לא בטוחה, אני לא מצליחה להבין איך מישהו, זה בכלל נראה לו הגיוני. שהם גם ספגו 25 שנה את התופת של חמאס, וגם אומרים, לא, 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 תשאירו אותם, את כל החבר'ה שסבלו את התופת של חמאס, תשאירו אותם בעזה, כי יותר חשוב עכשיו למוטט את חמאס, על חשבון מי שספג את התופת של חמאס. אבא שלי כל מלחמה חזר לקיבוץ, באש ובמים, ואמר לנו, לילדים שלו ולנכדים שלו, שכולנו עברנו צפונה, אני נשאר בקיבוץ והיא מה? כי אם אני לא אשאר שם, אף אחד לא אשאר שם. ואנחנו נלחמנו איתו ואמרנו לו, אבא, תעזוב צפונה. אנחנו ידענו שהדבר הזה הולך לקרות. ואבא שלי נחטף, ובאותה מידה, אם אבא שלי לא היה שם, זה היה אבא שלכם. ואם לא היה את עוטף עזה, המחבלים היו מגיעים גם לתל אביב. וגם למודיעין. ואני לא יודעת איפה אתם גרים, הייתי אומרת את היישובים שאתם גרים בהם. המחבלים היו נכנסים אליכם הביתה, רוצחים את הבנות שלכם, חוטפים את ההורים שלכם, שורפים לכם את הבית, והם לא עשו את זה, כי אבא שלי נשאר בכפר עזה. ואני פה בשביל לבקש מכם שאתם תעשו הכל כדי שאבא שלי יחזור הביתה. זה המינימום שמגיע לו אחרי 25 שנים שסופג כל מטח, כל מבצע, כל חדירת מחבלים. ושאף אחד לא יגיד לי שיותר דחוף עכשיו למוטט את חמאס על חשבון אבא שלי, כי אבא שלי היחידי וכל תושבי העוטף הם היחידים שיש להם את הלגיטימציה להחליט האם צריך למוטט עכשיו את חמאס או לא למוטט את חמאס. כי לשבת במודיעין ובתל אביב ובירושלים ולהגיד אוי עדיף למוטט את חמאס ולהשאיר את החטופים בעזה, זה טוב ויפה, אתם לא התמודדתם עם התופת של חמאס. אז אני פה בשביל להילחם על אבא שלי, כי אבא שלי לא יכול. אבא שלי נפצע, אבא שלי שבוי בעזה. לאבא שלי אין שום זכות בסיסית. בטח לא לגז ביתי, כי אין שם גז ביתי. הוא אוכל חצי פיתה ביום, וזה במקרה הטוב. אמא שלי הייתה שם והיא מספרת לי סיפורי זוועות. סיפורים שאתם כנראה לא שמעתם ולא תשמעו בחיים שלכם, כי אמא שלכם לא הייתה בשבי. ואני מבקש מכם שכל יום שאתם הולכים לישון בלילה, תחשבו שתי דקות אני מבקש מכם. אבא שלי נמצא שם 24 שעות כל יום במשך 80 ימים. שתי דקות תקדישו.
תחשבו על אבא שלי, אתם לא רואים אותו כי הציור קטן מדי. ותשאלו את עצמכם, האם היום עשיתם הכל כדי שאבא שלי, שהוא כמו אבא שלכם, והוא זה שבחר בכם ובזכותו אתם גם יושבים כאן, האם אתם עושים הכל בשביל שיחזור הביתה? כי אין לנו זכות מוסרית במדינה הזאת אם לא נחזיר את האנשים האלה הביתה. למדינה אין זכות מוסרית להתקיים. יש פה שואה שנייה ואנחנו לא ניתן לה לקרות. אנחנו לא ניתן לעם שלנו. להתפרק כמו שהוא התפרק בשואה. וכדי שהוא לא יתפרק צריך להחזיר את האנשים האלה הביתה. אני אסתר, אימא של יגב בוכשטב. אני רוצה, אנחנו מקיבוץ נירים, אנחנו משפחה שבכל האירועים הביטחוניים עד היום היינו בקיבוץ, מעולם לא התפנינו. זה הפינוי הראשון שחווינו, לצערי הרב. הבן שלי יגב נחטף יחד עם אשתו מהבית שלהם בקיבוץ נירים, נחטפו מהבית במקום הכי בטוח שהיה להם. ואנחנו כבר 80 יום מחכים לשובו. אנחנו עושים כל מאמץ, אנחנו חיים את המאבק על חזרתו וחזרת כל החטופים האחרים. שמחתנו אשתו רימון חזרה, אבל הוא עדיין שם. ומאז החזרה שלה ושל שאר החטופות, אני חייבת להגיד שהמצב שלנו נהיה הרבה יותר קשה. אנחנו מבינים מה עובר עליהם שם. אנחנו יודעים בוודאות שהמצב שם מאוד מאוד קשה. המצב הבריאותי שלהם לא מטופל. הם קיבלו שקית עם תרופות, אבל למי שיש לחץ דם, אז הכדור של הדילול דם לא עובד. כאילו, כל אחד צריך את התרופות האישיות שלו. אין להם שום תשובה לזה. הצלב האדום לא ראה אותם. אף אחד לא יודע מה קורה איתם. אנחנו יודעים שהמצב הנפשי שלהם יידרדר. בתוך המתווה של השבת החטופים, המתווה שהיה, היה איזה נועד כזה כבר שנכנס להם לשגרה, שכל פעם, כל יום השתחררו חלק מהאנשים שהיו ביחד, הם בקבוצה של נירים ונירוז. ועם סיום המתווה הראשון, כשהם לא יודעים שזה סיום, אני מאמינה שהם קיוו שעוד יום, יומיים, גם הם ממשיכים, זה ממשיך התהליך, ובעצם זה נעצר, ואני לא רוצה לחשוב מה הם חושבים, מה הם מרגישים, איך, מה התחושה שלהם שם שכל יום שעובר והם נשארים שם, אין תשובה, אין, יש התעללות מאוד גדולה מצד המחבלים ששומרים עליהם, התעללות נפשית ופיזית. אנחנו כמשפחה כבר 80 יום, אין לנו לא יום ולא לילה, כל המשפחה מגויסת למאבק להחזרתם. אין לנו בית, אנחנו חברי נירים, יצאנו מהבית שלנו ביום ראשון, אבל זה לא מפריע לנו, אנחנו מוכנים לחכות, אנחנו מוכנים להמתין, אנחנו רוצים שתגייסו את כל הכוחות שלכם למאבק להחזרתם. אנחנו רוצים לחזור, אני מקווה שנוכל לחזור לקיבוץ שלנו. אנחנו עושים כל מאמץ להמשיך את החקלאות שלנו, את הגידולי שדה, את הרפת. הבעל שלי שהוא במקצוע חקלאי חוזר כמעט כל יום לשדות לעבוד במקום התאילנדים שאינם, עובד בעבודה בשדה כדי להחזיר כדי להחזיק את העוטף. וכשהוא גומר לעבוד הוא חוזר למאבק על החזרת הבנים החטופים. אני מבקשת מכם שתעשו, תכניסו את זה לסדר היום שלכם, שזה הדבר החשוב היום. אי אפשר להפקיר את החטופים. קשה לי מאוד להשתמש במושג הזה, הפקרה, אבל אנחנו ביום שבת, ב-6:29 שהתעוררנו לצבע האדום הראשון, לא חשבנו שאנחנו נופלים לתאום שאנחנו לא מצליחים לצאת ממנה עדיין. אז תעשו כל מאמץ לעזור לנו לצאת מהתאום הזה. אז כי אנחנו אנשים שרוצים לחיות בעוטף, אוהבים את המדינה,
אין לי אפילו איך להסביר לכם כמה כואב לי מה שקרה לעוטף באותו יום. ההפקרה שחשנו, אני חברת צוות חירום יישובי, הייתי ממונה על ההודעות, להוציא את ההודעות מהקיבוץ החוצה, והסיטואציה שמצד אחד אני אמורה להוציא הודעות על משפחות שצועקות לי, הודעות צועקות שיש להם מחבלים בבית, שהילדים שלהם במצב נורא, שתינוק בן 10 ימים שנמצא בממד ששורפים את הבית, ותינוק מתחיל לאבד הכרה. והתשובות שאני מקבלת זה אין תשובות. ובמקביל אני מתחילה להבין שהבן שלי לא קרה משהו, אני לא יודעת מה, עד הערב לא ידענו מה קרה, שקרה משהו, אנחנו לא יודעים. זה סיטואציות שאי אפשר להבין אותן במילים. אני חושבת שמה שאני רוצה היום, שתבינו שחייבים, חייבים להוציא את החטופים כמה שיותר מהר, ולעשות כל מאמץ שזאת תהיה המשימה הכי חשובה כרגע למדינה, כדי שלא נרגיש שאנחנו מופקרים עוד פעם. תודה. תודה רבה. תמשיכו להתעסק בנושאים החשובים שלכם. שיר, אני רוצה רק דבר אחד להגיד לך. בתקופה הזאת אנחנו עוסקים רק בנושא המלחמה. לחוק הזה אנחנו נדרשים בגלל שהוראת שעה מסתיימת בסוף השנה, ואנחנו מחויבים במסגרת הזאת לדון בהערכה שלה. אתם מוזמנים להמשיך, אבל אני רק מבקשת שברגע שהישיבה הזאת תסתיים, תחזרו לעסוק בנושאים חשובים באמת. תני לי רגע משהו קטן. שתדעי למה אנחנו מתעסקים בגז. אני מבינה. טענת את הטענה הזאת. כמובן שנעשה את כל מה שאפשר כדי שהחטופים יגיעו אלינו בהקדם ומהר. ולכן ברשותך אני אחזור לדיון שלנו.